זה הביקור השלישי שלי עם הנשיא מאז שהוא נבחר לפני קצת למעלה מחצי שנה. אני אפגש גם עם כל בכירי הממשל, עם בכירי הקונגרס משתי המפלגות, עם אישים רבים אחרים. בשיחה עם הנשיא טראמפ אני קודם כל אודה לו על ההתגייסות החזקה מאוד שלו לטובת ישראל. מעולם לא היה לנו ידיד כזה בבית הלבן. הגיבורים שלנו טסו בשמי איראן, וצה"ל הפליא לעשות, וגם המוסד, גם כל זרועות הביטחון, גם מול לבנון, גם שם במשך שנים חששנו מה יעשה חיזבאללה ואיך נוכל לו. אנחנו יכולנו לו, וגם הקינו את החמאס. והדבר הזה יוצר מחויבות גדולה וגם הזדמנויות גדולות. המחויבות היא קודם כל לשמר את ההישג ולעמוד על המשמר מניסיון של איראן לחדש את הניסיון שלה להשיג נשק גרעיני שמכוון להשמדתנו. זה מחויבות אחת. אבל יש גם הזדמנות גדולה.